בתוכנית דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. עם בן גוטליב, נגלה מהו הגורם היחיד לתחושות בלתי רצויות. בכל יום ראשון בשעה 9:00 ברדיו החיים הטובים. ערב טוב לכל המאזינים, ערב טוב לכל המאזינות, מה שלומכם? כאן בן גוטליב עם התוכנית החדשה שלנו, דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. כמו שאמרתי מקודם, כמו ששמעתם אותי כבר בכל יום א' בשעה 9:00, אתם תוכלו להקשיב לנו ולקבל כלים מעשיים לשיפור החיים. מה זה דיאנטיקה בטח אתם שואלים? שאלה, מילה קצת מוזרה כזאת שבטח לא שמעתם. דיאנטיקה, המקור שלה זה בעצם מהשפה היוונית. דיה זה דרך, נוס זה מיינד או נפש. וביחד זה בעצם דרך הנפש או דרך המיינד. דיאנטיקה, מה שהיא מסבירה בעצם, זה איך הנפש או המיינד משפיעים על הגוף, ואיך בעצם כל מיני חוויות שליליות שחווינו בעבר שלנו, משפיעות עלינו עד היום בהווה, ואיך בפועל אפשר לטפל בזה. ואפילו באופן יותר מדויק, בדיאנטיקה מה שהתגלה זה בעצם המקור הנסתר לכל המחלות הפסיכוסומטיות, שזה בעצם כמובן מחלות שהמקור שלהן הוא בנפש או במיינד ולא בגוף, אבל הביטוי שלהן הוא בגוף, ולכל המצבים האי-רציונליים האנושיים, וממש פותחו מיומנויות מאוד מסוימות ומדויקות בשביל לרפא את אותם דברים. עכשיו, מה שדיאנטיקה כוללת בפועל, זאת בעצם שיטה פשוטה, שהיא מעשית והיא מאוד מדויקת, שבעזרתה אפשר להיפטר מכל אותם דברים לא רצויים שחלקנו חווים. לחץ, מתח, פחדים, חוסר ביטחון, וכל מיני תחושות לא רצויות כאלה ואחרות שבטח אתם יכולים למנות בעצמכם. עכשיו, מה שנעשה בתוכנית שלנו זה שבעצם אנחנו נעלה לשידור אנשים שמשתמשים בתרפיה של דיאנטיקה כדי לעזור לאנשים אחרים. נעלה לשידור גם אנשים שחוו הישגים כתוצאה מכך שהם התנסו בתרפיה בעצמם, וכמובן שגם תהיה הזדמנות למאזינים לעלות לשידור ולשאול אותנו שאלות שמעניינות אותם. איתי באולפן נמצאת מיכל טלר. מיכל בעצם משתמשת בתרפיה של דיאנטיקה בשביל לעזור לאנשים להיפטר מכל מיני תחושות לא רצויות, ומדברים שכמובן מגבילים אותם ומונעים מהם להשיג את המטרות שלהם, והיא בעצם חברה במרכז לדיאנטיקה לשיפור החיים. היי מיכל, ברוכה הבאה. היי בן, אני שמחה להיות כאן. שמח שאת כאן, מה שלומך? שלומי מצוין, אני ממש, האמת היא אפילו נרגשת. האמת היא גם אני. אז מיכל, ספרי לנו בעצם מנקודת המבט שלך, מהי בעצם דיאנטיקה? אוקיי. דיאנטיקה זאת בעצם תרפיה, שבעזרתה ניתן לפתור קשיים. רבים מאיתנו חווים כל יום קשיים. רק היום נכנסתי לבית טבע לקנות איזשהו ויטמין, ופגשתי שם בחור ממש נחמד, ושסיבר על זה שהוא סובל מחרדה כבר הרבה מאוד שנים, והוא מנסה למצוא פתרון לזה. וואלה. אמרתי לו, כדאי לך להקשיב לתוכנית שלנו, שבשעה 9, מכיוון שאתה תוכל לקבל שם קצת מושג מה אפשר לעשות עם זה, חוץ מלקבל כדורים לזה. כולנו, רובנו, אני חושבת, חוו בחייהם טראומות או אובדנים של אנשים יקרים להם. חוו תאונה שכתוצאה מזה יש להם כאבים פיזיים שעדיין נמשכים לאורך השנים. זה יכול להיות מצבי מתח, חרדה. זה יכול להיות אפילו מצבים קיצוניים של פוסט-טראומה ממלחמה, מטרור. יש לנו לצערי כל כך רבים כאלה אצלנו בארץ. נכון. ועוד ועוד, כל אחד סוחב איתו איזשהו מטען קטן או גדול של דברים טראומטיים, כואבים שהוא חווה, ושמשפיעים עליו עד היום. בעצם דיאנטיקה, מה שהיא עושה, היא עוזרת לך על ידי תהליך מאוד מדויק ופשוט, להיפטר מאותם רגעים של כאב פיזי או נפשי, ואז אתה יכול להשתחרר מאותם מועקה ולהתחיל לחיות את חייך כמו שהיית לפני כן. מדהים, נשמע ממש ממש מעניין. ותספרי לצופים ולי איך בעצם הגעת לטפל בתרפיה הזאת או בשיטה הזאת. אוקיי, האמת היא שזה התחיל כבר די מזמן. אני בעצמי חיפשתי תשובות, חיפשתי פתרונות, חיפשתי אותם בהרבה מקומות, לכל מיני דברים שלי היה קשה איתם בחיים. איבדתי אח בתאונת דרכים וזה אובדן. והיו עוד כמה דברים בדרך, גירושים, יש הרבה דברים קטנים, אבל הם מצטברים, ולפעמים יש דברים אחרים שאתה ממש רוצה, אתה מרגיש את ה, איך שמאורה למאורה המשקל על הגב שלך נהיה יותר ויותר כבד. לגמרי. ובמקום
להתעסק במה שאתה רוצה, אתה מתעסק במה שקרה בעבר, וזה פשוט, אתה מרגיש תקוע. מוכר לי לחלוטין. יפה. אז חיפשתי, הגעתי לדיאנטיקה, ראיתי את העוצמה השקטה שלה, מה שנקרא. היא נראית מאוד לא, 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 אפשר לראות מיד את כל כמה שהיא עוצמתית. זה תהליך מאוד מאוד פשוט, והוא מפרק ממך את המטענים, וגורם לך להרגיש עוד פעם קל יותר. אני לא יודעת אם אתה מכיר את ההרגשה הזאת, אבל זה, כשאתה מאושר, יש לך מין הרגשת כלילות כזאת. וזאת ההרגשה שכשיוצאים מסשן של דיאנטיקה, מהתהליך של דיאנטיקה, זאת ההרגשה שמרגישים יותר קל, יותר שמח, יותר חי. פשוט מאוד. וואו. וכשאני ראיתי שזה, מה שזה עושה, אמרתי, אני רוצה שזה יהיה לכל אחד שצריך את זה. היום אני פשוט מאוד נותנת תהליכים של דיאנטיקה לאנשים שחוו טראומה בחיים שלהם. זה יכול להיות כתוצאה מאובדן של בן אדם יקר, אנשים שהם נפגעי אלם קרב. עוד פעם, לצערי, יש רבים מהם כאן אצלנו בארץ. כן. אנשים, נשים שחוו הטרדה מינית או אונס, שגם להם מאותו רגע והלאה, החיים הם פשוט לא אותם חיים. אחר כך כל החיים משובשים. זה נכון. ודיאנטיקה פשוט מאוד מצילה. פשוט מצילה אותם, כי ברגע שמוצאים את המקור האמיתי לקושי, שזה מה שעושים בדיאנטיקה, מוצאים את המקור האמיתי של, של הקושי, מצליחים להגיע לאותו מאורע ולטפל בזה, בדרך המאוד מיוחדת של דיאנטיקה, זה מפסיק להיות משהו שאתה סוחב איתו על הגב כל הזמן, או בראש שלך שכל הזמן גורם לך להיות לא אתה. וסיפורי הצלחה שיש לאנשים שאני מעבירה להם תהליך, כל כך רבים וכל כך עוצמתיים, שזה פשוט כיף. זה כאילו, אני, לגמרי, אני כן. מרגישה שכל פעם שאני עושה את זה, זה סוג של מצווה ושליחות ומשהו ש... הלוואי, יש לי מין חלום כזה, שכל מי שחווה איזשהו טראומה בחיים שלו, יחווה את דיאנטיקה ויקבל את עצמו בחזרה, כי זה בדיוק מה שדיאנטיקה עושה. זה נכון. אז אחלה, האמת היא שבהמשך למה שאמרת, אני הייתי שמח לשמוע, ואני מאמין שגם המאזינים, איזשהו סיפור הצלחה או איזשהו הישג או תובנות שהיו לאנשים שבעצם קיבלו ממך את התרפיה הזאת. בשמחה רבה. מעולה. הכינותי מראש, סבבה. כי דבריה של בת יעוזיאל שאני גדלתי על ברכיה. אוקיי. הכינותי מראש סיפור הצלחה של בחור בשם אייל. שהוא במשך 32 שנים סבל מפוסט טראומה. הוא סוחב את זה מאז מלחמת שלום הגליל. וואו, זה הרבה זמן. כן. אז הנה נקרא אותו פשוט. בכיף. המפגש שלי איתך לא היה הניסיון הראשון שלי עם דיאנטיקה, אבל הוא בהחלט שינה לי את החשיבה ואת חיי. בעברי חוויתי אירוע טראומטי מאוד במסגרת שירותי בצבא. ידעתי שמעולם לא השתחררתי מהאירוע, כי הוא כאב לי בצורה החזקה ביותר שרק אפשר. כל יום זיכרון, כל אירוע שהזכיר לי את המלחמה, ריחות של שריפה, כל אלו היו טריגרים שהחזירו אותי בשנייה אחת לכאב הלא נגמר. ידעתי שזה שם, אבל חשבתי בתוכי שזה משפיע עליי רק בימי הזיכרון. אז בסדר, אני אחיה עם זה. זה מה שהוא אמר לעצמו. חייתי עם זה 32 שנים. כל שנה אני נוסע להיפגש עם המשפחה של חברי שנפל בידיי, ואני חי את זה מחדש. הגעתי אלייך ללא ציפיות וללא תקוות, למפגש אחד. מה כבר יכול להיות? המפגש לא היה קל, אבל כבר בתחילתו הרגשתי שאני יכול לצאת למסע הזה איתך בשקט נפשי. יהיה בסדר. כשזה נגמר, 6 שעות אחרי, ועם פחות נוזלים בגופי, הרגשתי הקלה. אבל עדיין לא האמנתי. האם זה זה? אמרתי לך שאבחן את זה במבחן הזמן, והזמן אכן חלף מאז. אז לא להאמין, אבל זה כנראה לא היה רק בימי זיכרון, כי את ההקלה אני מרגיש כל הזמן. אני מרגיש טוב יותר כל יום וכל הזמן. המשקולת ששחררתי מאפשרת לי לנסוק למקומות אחרים ולהתחיל מסלולים חדשים בחיי. לא הייתי מאמין לך אם היית אומרת לי שזו התוצאה.
אבל עכשיו אבקש רק שני דברים. להודות לך מקרב ליבי, ולאחל שלכל מי שאני מכיר תהיה את היכולת לפגוש אותך ולעזר בך. ותאמינו לי, זה עובד. זה כתב לי אייל. וואו, ממש מרגש. תודה. חבל הזמן. כתב לי את זה חודשיים לאחר התהליך שעברנו. קיבלנו את ממנו סיפור הצלחה גם אחרי יום הזיכרון הראשון שהיה אחרי התהליך. וואו. ומה שהוא אמר זה שפשוט מאוד, זה פעם ראשונה שהוא לא חי את אותם רגעים קשים שוב ושוב, אלא הוא פשוט מאוד יכול היה להסתכל על זה מבחוץ, ולהכיר את זכרם של החברים שלו שנפלו, בלי להיכנס לתוך הסבל הגדול הזה בעצמו. נשמע ממש עוצמתי. תודה. זה אכן ככה. לגמרי. אז אחלה לגבי סיפור ההצלחה שסיפרת לנו. לפני שנעלה מישהו לשידור בעוד כמה רגעים, היית רוצה להוסיף עוד משהו ככה לסיום, לפני שאנחנו מעלים את שחף לשידור? אני רק אספר על שחף, ששחף הוא אחד הבחורים שנתתי להם תהליך של דיאנטיקה. ואנחנו, אני שמחה שאת מעלים אותו לשידור, כי ככה אנחנו נוכל לשמוע איך הוא עבר ומה הוא עבר ומה שלמה. מעולה, אז ממש עכשיו בעוד שנייה שחף יעלה על הקו ויספר לנו על ההישגים שלו ועל התובנות שלו מדיאנטיקה. שחף? בן. אהלן, מה שלומך? מעולה, טוב, מה נשמע? בסדר גמור, איך אתה? יופי, שלום מיכל. היי שחף, מה שלומך? מצוין, כיף לשמוע. איזה כיף. אחלה, אז שחף, בוא ככה תספר לנו ולמאזינים איך בעצם הגעת לדיאנטיקה, ומה קסם לך בתרפיה הזאת. כן, זו, אז לדיאנטיקה הגעתי באמת במקרה. מישהו שפגשתי נתן לי את הספר, ספר אב קרס כזה, ואני אהבתי מאוד לקרוא ספרים על כל הנושא הזה של מודעות עצמית, התמודה וכולי. באמת חיפשתי תשובות לשאלות שהיו לי, וחיפשתי פתרונות לכל מיני נושאים שהטרידו אותי. אוקיי. האמת היא שאני חושבתי, לא כך הייתי בטוח שאני יודעת כאילו מה אני מחפש, אבל כשהספר הזה הגיע אליי והתחלתי לקרוא בו, הוא מאוד עניין אותי. כן. אני זוכר, קרא לי את התקציב שמופיע בהתחלה, שבעצם נותן לך ככה רקע של כל הטכניקה, של כל הידע, זה נותן לי את התקציר, אז קראתי רק אותו בהתחלה, וכל פעם שקראתי אותו, קראתי אותו שוב ושוב, כל פעם ככה נפלו לי עוד ועוד אסימונים. היו לי עוד ועוד תובנות וואו כאלה, וזה ממש מצאתי את מה שחיפשתי. מדהים. כן, יכולתי ממש לזהות בעצמי את הדברים שהוא דיבר עליהם בספר, והתחלתי תכלס ממש להבין את עצמי, וזה היה מאוד מספק. האמת שאני זוכר בבירור מצב שהיה לי כמה ימים אחרי זה, ונכנסתי כזה לאיזשהו טירוף של הקבין, ופשוט בזכות זה שכאילו קראתי בתקציר, רק בתקציר, ידעתי בעצם מה קורה לי, והצלחתי לשלוט בעצמי ולהירגע, וזה היה ממש מדהים. כל הכבוד לך. הייתי באמת מאושר מההישג הזה, שככה הצלחתי להתגבר על הדחף הפנימי הזה ככה של הכעס. זה היה באמת סיפור גדול, והייתי באמת מאוד מאושר מזה. מדהים. וככה, בוא תספר לנו קצת על ההישגים שלך מהשימוש בתרפיה עצמה. כן, האמת היא שמשם כבר אני הבנתי שזה מה שחיפשתי, ושהידע בספר הזה יביא לי את השינוי בעצמי, ושבאמת רציתי וחיפשתי. והתחלתי להיעזר במישהו שהוא כמו מיכל, הוא מקצוען בטכניקה הזאת, והוא התחיל איתי בעצם את המסע הזה שדיאנטיקה בעצם מדברת עליו. והדבר הראשון שנגענו בו, זה בעצם החוויה הראשונה שלי עם דיאנטיקה, היה איזשהו בעצם סוג של יגון שהייתי שרוי בו באופן כרוני כזה, באופן מתמשך. כן. הייתי מאוד רגיש, בחיים שלי באופן כזה הייתי מאוד רגיש, וכל התקלות שלי במקרה עשו באמת אובדן או מוות של מישהו, אפילו שאנשים שבכלל לא מכיר, כמו שאתה קורא בעיתון, ופתאום, לא יודע, זה נהרג פה, זה שם, ואתה קורא את הסיפור, פשוט כל דבר כזה מאוד מאוד יחיב לי. מאוד מאוד יחיב לי, והייתי מסוגל לבכות בעקבות זה, וממש להגיש יאוש וכאב עמוק. וואו. ממש לבכות כל דבר כזה, כן. וזהו, בתהליך פרקתי באמת כמויות גדולות כאלה של יגון, ואחרי התהליך הזה יכולתי להגיב למקרים כאלו, הרבה יותר ברוגע, ולא להיפגע מהם כל כך. הפכתי ממש להיות הרבה יותר יציב,
ומה שעוד היה מאוד חשוב ומאוד משמעותי בשבילי בזה, שגם אחר כך יכולתי להיות משענת, למי שבאמת היה צריך אותה במאורעות כאלה שלא נדע. ובאמת לא הייתי צריך להיות, לא הייתי צריך אני את המשענת, הייתי ממש יכול להיות זה למיד לאחרים. מדהים. כן, ואני אחר כך כאילו באמת אני הבנתי זה שבעצם במקרים כאלו, אני לא חושב שלכאב יש איזשהו ערך. כלומר, אין לזה שכואב לי ואני כול שבור ועצוב על מישהו שהלך, אין לזה איזושהי תועלת עבורי. וזה שהצלחתי בעצם באמת לפרוק את כל הכמויות הגדולות האלה של הכאב והיגון, וזה יביא לי הקלה, כמו שאמרנו, מאוד מאוד גדולה בחיים שלי. וגם פה אני זוכר שראיתי את זה, איך זה בעצם מיד לחם אותם, כי הוא עוזר לי בחיים, וזה שבאמת על האסון של האנשים שקרובים אליי, יכולתי ממש להיות שם בשבילם, ממש לטפל בסיטואציה, לעזור להם, לייצב אותם, לעזור להם להתייחס, כי בעצם אני בעצמי הייתי מספיק יציב. וזה משהו שפשוט לא היה לי קודם, וזה כאילו, אני תוך כדי שאני פועל, אני מסתכל על עצמי מהצד ואני מתפעל, וואו, גדול. ממש מתפעל ביכולות החדשות שלי. יפה. גם, היה באמת הישג אישי אדיר. נהדר. ממש, נשמע ממש מדהים. עוד איזשהו הישג שהיית רוצה לשתף אותנו בו, חוץ מהעניין הזה של היגון? עוד איזשהו הישג גדול ומדהים שהיה לך? האמת שכן, אני עברתי כברת דרך עם דיאנטיקה. עברתי באמת הרבה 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 שעות של דיאנטיקה, של התהליך שלמעשה גם עם מיכל זכיתי לשבת כמה עשרות שעות טובות שבאמת היא עזרה לי לעבור דרך דברים שממש תקעו בחיים ו... הפריעו לי, ולמעשה היום אני פשוט הרבה, הרבה, הרבה יותר רגוע בדבר ראשון, כבר אין לי כל כך הרבה רעש בראש, אין לי כל כך הרבה כזה מחשבות שליליות, כאלו של כל מה שנקרא הפחתות ערך, כאלו דברים שהם גורמים לי להרגיש שאני לא שווה או לא יכול, שאני אקשל כל הזמן, אז הרבה מאוד המחשבות האלה פשוט פה שם, ואלה ששם, אני פשוט יודע גם להתמודד איתן, אלה שעוד, אתה יודע, עוד נשארו, אבל הם ממשיכים מעלה, ואני, היום אני רואה שאני עם הרבה יותר ביטחון עצמי, ותכלס בתור מוזיקאי, אני גם די-ג'יי, ופה היה לי משהו מאוד מאוד משמעותי, ששנים רבות הייתי יוצא להופיע בפחד גדול, ואפילו הייתי אומר חששות היסטריים, כי לפני כל הופעה ככה הייתי מרגיש בדרך אליה, וכמובן במהלכה. זו הרגשה מאוד מאוד לא נעימה, כי אני... כן, אני יכול לתאר לעצמי. זהו, בדיוק, אני יודע מה אני עושה, אני כל כך נהנה, אני אמור כל כך נהנות מהמוזיקה, כאילו זה אמור להיות פאן, כיף, אני... במקום זה, אני כל הזמן הייתי בלבים מיסטריה, לפעמים מה כדי... השיניים שלי נחשות. וואו. וזה כמובן פגע לי לחוסר ביטחון, פגע לי בהערכה העצמית שלי, וזה גם תכלס ממש הפריע לי להתפרנס. העבודה שלי. כן. ולא הייתי מקדם את עצמי, לא הייתי מפרסם כי פחדתי וכן הלאה, ועזבתי מקומות שהייתי קבוע בהם, וזהו, אני יכול להמשיך לספר על זה הרבה, אבל זה הרעיון, די-ג'י עם פחד במה, זה לא עובד. אבל אני יכולה עכשיו לספר על שחף, דרך אגב, שמאז שהוא עבר את התהליך, אני שמעתי אותו מתקלט, וזה פשוט תענוג. פשוט תענוג, מכיוון שאני מכירה אותו מלפני ואחרי, וזה פשוט... איזה כיף. זה פשוט כאילו שני אנשים... זה מוריד כזה, לפני ואחרי. פשוט שני אנשים שונים כאילו, והיכולת הזאת שלו היום באה לידי ביטוי, כי הוא די-ג'י נהדר. ועכשיו זה בא לידי ביטוי, וזה תענוג. איזה כיף. אז ממש נשמע ש... נשמע שהשתנית באופן ניכר מדיאנטיקה, בעזרת התרפיה של דיאנטיקה. בהחלט, אני הבנתי מה גורם לפחדים האלה שלי, הבנתי מה גורם להם בעצם להשתלט עליי, והבנתי באמת שזה לא חייב להיות ככה, ובאמת ממש אחרי התהליך, שוב, זה באופן מיידי, זה כבר, זה גם, הקטע כאן שזה לא, זה לא קסם, גם לא הופתעתי, כאילו מזה שבעצם היה לי ממש טוב בהופעה לאחר מכן, כי ידעתי בעצם שהפחדים האלה כבר לא שם, וגם ידעתי למה ואיך הם כבר לא שם. וקיבלתי באמת פידבקים מהסביבה כבר באותה הופעה הראשונה. וואו, איזה כיף. זה ממש גם מגיעים פידבקים מהסביבה, זה תמיד נחמד. סבבה. זהו, מאז מצליח לי הרבה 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 יותר טוב. ואני מרגיש בבית בעמדה ושאת הביטחון באמת גם לתקלט וגם בכלל לתקשר עם אנשים על מה שאני עושה, על מה שאני רוצה, ובכלל לתקשר טוב יותר בחיים אנשים. מדהים, וואו. ממש מדהים שחף הזה. ממש תודה רבה לך על השיתוף.
יש איזשהו משהו שהיית ככה רוצה לספר למאזינים לסיום? האמת היא שכן, תכלס, פשוט לא, המסר שלי בעצם זה פשוט לא לפחד. אל תזלזלו בעצמכם, אל תזלזלו בעצמכם לעולם, אל תפחיתו בערך שלכם ואל תזלזלו בעצמכם. כל מה שצריכים לדעת זה שיש תקווה. עם הספר הזה, עם הידע הזה, יש תקווה. פשוט תתחילו, ומת, אני מכל הלב מאחל הצלחה במסע. וואו, אז ממש תודה רבה לך שחף על השיתוף ועל ההישגים. תודה רבה לכם. בכיף שחף, להתראות. שיהיה ערב טוב. ביי ביי. מותר לי להגיד משהו? בהחלט, תמיד. אני רוצה להתייחס למה ששחף אמר בנושא הזה של התקווה. כן. זה אחד הדברים היותר כואבים עבורי לפגוש אנשים שאתה רואה אותם שהם כבר איבדו תקווה, כי הם ניסו כל כך הרבה דברים. והם פשוט לא מוצאים תשובה לקושי. נכון. וכאילו, אני לא חושבת שיש בן אדם שמסתובב ברחוב בלי איזשהו קושי זה או אחר, שמוריד לו את איכות החיים שלו כתוצאה מהקושי הזה. לגמרי. ואם יש משהו שאני גם הייתי רוצה להגיד, פשוט לחזור על מה ששחף אמר, יש תקווה. יש באמת דרך מאוד פשוטה, כשמבינים איך היא עובדת, רואים שהיא מאוד מאוד פשוטה, והיא פשוט עוזרת, היא פשוט עובדת. Mm-hmm. זה כמו איזשהו, אתה יודע, אם היו אומרים לי את זה פעם, או אולי לא הייתי מאמינה, עד שלא התנסיתי בזה בעצמי, אז זה קשה לך להאמין, כי אתה רגיל לדעת שבעיות זה דבר מסובך, וזה דבר קשה, וזה לוקח שנים של טיפולים, ושנים של עבודה, והמון המון כסף, והמון המון מאמץ, ואולי, אולי, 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 בסוף, בעוד כמה שנים רבות, אתה תצליח לטפל בזה. כן. וזה לא. זה לא, נכון. זה שונה ממה שאנשים בדרך כלל חושבים, זה הרבה יותר פשוט. ממש. ממה שזה נשמע. אחלה, אז עכשיו חברים יקרים, לפני שבעצם נמשיך, אני רוצה להנעים את זמנכם עם איזה שיר נחמד, ואנחנו נחזור אליכם ישר לאחר מכן. הנה זה בא. Comes and
Sail on, silver girl. Sail on, my. Your time has come to shine. All your dreams are on their way. See how they shine. אחלה שיר. מדהים. כן, אני מאוד אוהב אותו, אני בחרתי. אז בחרת יפה, כי גם אני אוהבת. תודה. אז שוב שלום לכם, מאזינים יקרים, מאזינות יקרות, כאן בן גוטליב, עם דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. אני רק רוצה להזכיר לכם שבכל יום ראשון בשעה 21:00, אתם מוזמנים להצטרף אלינו לשיחה על דיאנטיקה, שזאת בעצם תרפיה, שבעזרתה אפשר להיפטר מכל אותן חוויות שליליות ותחושות לא רצויות, כדי שאתם תוכלו לממש את הפוטנציאל שלכם. אז איתי באולפן מיכל טלר, שמשתמשת בתרפיה הזאת בשביל לעזור לאנשים. היי מיכל. היי בן. היי. אז חברים, דיאנטיקה, אני לא יודע אם תהיתם, אבל היא לא תרפיה חדשה. האמת היא שלראשונה היא פורסמה בשנת 1950, וליתר דיוק במאי 1950. זהו תאריך שבו פורסם הספר דיאנטיקה, המדע המודרני של בריאות הנפש. הספר הזה תורגם לעשרות שפות, והוא נמכר בלמעלה מ-20 מיליון עותקים. ברשותכם, מאזינים, הייתי רוצה להקריא לכם איזשהו קטע או שניים מהספר, כדי שתבינו במה מדובר. אז הנה הקטע הראשון, אני מקריא את זה מהספר. תרומתה הראשונה של דיאנטיקה היא התגלית שהבעיות של מחשבה ותפקוד מנטלי יכולות להיפטר בתחומי העולם בעל הגבולות, כלומר, שאת כל הנתונים הדרושים לפתרון של פעילות מנטלית ושל פעילותו של האדם, ניתן למדוד, לחוש ולהתנסות בהם כאמיתות מדעיות. משפט חזק. לגמרי. אז הייתי שמחה להגיד, להעביר כמה מילים כדי שזה יהיה נורא ברור לכולם. בכיף. על הכיפק. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על מנטלי, אז אנחנו כמובן מדברים לכל מה שקשור במחשבה. וכשהוא מתייחס לעולם בעל הגבולות, הכוונה היא שאין צורך לחפש את זה בכל מיני קומות מיסטיים, שהם אי אפשר לבדוק אותם, אי אפשר לראות אותם, אי אפשר להוכיח אותם מדעית. הכל אפשר להכיח אותו בצורה מדעית בעזרת דיאנטיקה. הבנתי. מעניין. מאוד מעניין. עוד משהו שהיית רוצה להגיד בקשר לזה? כן, הוא דיבר על המחלות הפסיכוסומטיות. אז חשוב לי לקרוא הגדרה של מה זה בעצם פסיכוסומטי. כן, זה האמת היא בציטוט הבא. אבל בסדר, את יכולה כבר להסביר. זה עוד רגע אני אקריא לכם ציטוט, שאתם תשמעו את המחלות הפסיכוסומטיות ש... בדיוק. שם. אז אני חשוב לי שלפני שאתה מקריא זה שהם יבינו למה הכוונה. אוקיי, אז פסיכוסומטי זה בעצם פסיכו, הוא מתייחס למיינד או לשכל שלנו, וסומטי מתייחס לגוף. אז פסיכוסומטי הוא בעצם הפירוש שהמיינד גורם לגוף לחלות, או מחלות שנוצרו מבחינה פיזית בתוך הגוף בגלל שיבוש במיינד. זה בעצם ההגדרה של מחלה פסיכוסומטית. זאת אומרת, זה לא שקיבלתי עכשיו מכה מהשולחן או נכנס באוטו, אז יש לי בהחלט פציעה. לגמרי. אז מחלה פסיכוסומטית זה מחלה שנגרמת כתוצאה ממשהו שקרה במיינד, והוא משפיע לי על הגוף. הבנתי. סבבה לגמרי. אז הנה, אני מקריא לכם את הציטוט הבא, וזה הולך כך. המקור החבוי לכל ההפרעות הנפשיות שאינן גופניות, ולכל המחלות הפסיכוסומטיות, היה אחת התגליות של דיאנטיקה. מקור זה לא היה ידוע לאיש, סליחה, לא היה ידוע, ואיש לא חשד בקיומו, על אף שחיפשו אותו נמרצות במשך אלפי שנים. בדיוק.
בעצם מה שהתגלה בדיאנטיקה, שיש רק מקור אחד לכל הבעיות האלה. זאת אומרת, זה לא מיליון מחלות ומיליון שמות והמון המון סוגים, שלכל אחד יש משהו אחר שצריך לעשות. יש טכניקה אחת של דיאנטיקה, כן. שבעזרתה ניתן לפתור את כל אותם בעיות שקשורות למיינד, שמשפיע גם על הגוף, גם על ההתנהגות, וזה מה שאנחנו עושים בעצם בדיאנטיקה. ו... אחלה. זהו. תודה על ההסבר. בכיף. אז חברים, כמו שבטח כבר תיארתם לעצמכם, הספר הזה כמובן עומד למחירה, למי שרוצה ככה לקרוא ולהבין יותר, ומעבר לזה ישנו גם DVD שמבוסס על הספר הזה, שמחולק בעצם לסרטונים קצרים, ובו בעצם כל סרטון מסביר לכם בצורה מאוד מוחשית ומדויקת את ההיבטים שמתוארים בספר. אם אתם רוצים לקבל יותר פרטים, אני עכשיו בעצם אתן לכם שני טלפונים להתקשרות. הראשון זה 050-85-85-807, והטלפון השני זה 054, אתם רושמים, 288-4605. אז זה הטלפונים להתקשרות, ועכשיו, חברים יקרים, אני רוצה להעלות אדם נוסף לשידור בשם יניב. בעוד כמה רגעים הוא יעלה לשידור. יניב בעצם יספר לנו על ההישגים שלו משני צידי המטבע. הוא גם התנסה בדיאנטיקה בתור אדם שבעצם נתן את התרפיה הזאת, ובנוסף בתור אדם שקיבל את אותה תרפיה. אז זה ממש בעוד כמה רגעים הוא יעלה, ואנחנו נשוחח איתו. יניב? כן. היי, מה שלומך? מצוין, תודה. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב. אחלה, אני שמח שאתה איתנו בשידור. אז יניב, ככה, כבר סיפרתי למאזינים שאתה התנסית בתרפיה של דיאנטיקה, גם בתור אדם שנתן את אותה תרפיה, וגם בתור אדם שקיבל את אותה תרפיה. אז קודם כל, לפני הכל, אחלה, לפני הכל, רציתי שתספר לנו איך בעצם הגעת בכלל לדיאנטיקה. נדע, מה שקורה זה שראיתי ספר של דיאנטיקה, שחבר הביא לי. אמרתי עצמי, יאללה, בוא נקרא, בוא נראה מה יש בפנים. קראתי, התנסיתי, וראיתי שהטכניקה היא נורא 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 פשוטה. אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה איך אני יכול ליישם אותה. אז הלכתי לחבר. החבר הזה גם תלו לקרוא את הספר, הבנו את הספר ביחד, יישמנו את הטכניקה אחד על השני. וואו. ואז בעצם מה שקרה... זה היה פשוט מדהים, ההישגים, הניצחונות, ההבנות לגבי החיים. היינו פשוט כל יום בערב עושים אחד לשני את הסשן הזה, ואז פשוט מקבלים המון המון ניצחונות וגם כל ההקלות מאותו יום. וואו, שסשן, יניב, אני רק רוצה להסביר למאזינים, זה בעצם אותו פרק זמן שבו משתמשים בתרפיה של דיאנטיקה. כן, אתה יכול כן, להמשיך. בדיוק. אז פשוט... ראינו את ההישגים, את הניצחונות, את ההבנות, ולמשל, יותר מסיפור קטן. היה איזה מקרה שחברה שלו נפרדה ממנו באותו זמן. אוקיי. וראיתי שהוא לא יכול להתגבר על זה, הוא לא יכול לעבור את זה באותו יום. זה היה נורא נורא קשה לו, ובאותו רגע לא לי חבר בכלל לדבר איתו. וואלה. אז אמרתי, אוקיי, יש לנו טכניקה, אנחנו יודעים מה לעשות. נכנסנו לסשן, ופשוט הרצנו את האירוע הזה כמה פעמים, עד שפשוט הגענו לשורש של הסדרה של אירועים מהסוג הזה, ופשוט הוואו שאני קיבלתי בתור אחד שמעביר, היה נראה לי יותר גדול ממה שהוא קיבל. וואו, גדול. זה היה כך זה המציאותי בפנים, איך הוא היה ואיך הוא נראה בזמן ה... האובדן, ואיך הוא היה אחרי הסשן. זה פשוט לקחת בידה כמו סמטות, ואחרי לתראות אותו מתיישב כמו ברזל. וואו. זה היה מדהים, ואחרי זה איכשהו בא לחברה שלו שעבר, ועמד מולה והתמודד בינה, במקרה שהם עברו אחד לשני באיזה מקום. ואיכשהו סיפר איך הוא עמד מולה, ואיך הוא התמודד מולה, ואיך הוא דיבר אליה, הוא היה פשוט כל כך גורם על הסיטואציה, וזה תורה נפלאה שיש לו עסק כזה אחרי כל כך הרבה פעמים של אובדנים בעבר, כל מיני חברות בעבר, ואיך הוא התמודד איתם לעומת המקרה הזה. וואו, מדהים. יפה מאוד. נשמע מדהים. עוד איזשהו עסק שהיית רוצה לספר לנו שאתה חווית באופן אישי, כתוצאה מזה שקיבלת את התרפיה? טוב,
כמובן. מה שקורה זה שהתקשורת שלי, אני בתור בעל עסק, התקשורת שלי הייתה עם אנשים קצת חבויה וקצת בישנית, במיוחד בקשר של גבייה של כסף. נושא מוכר. כן, נושא כאוב. לפעמים. אז מה שכן, זה כאוב שאתה לא מצליח. בדיוק. אז מה שקורה זה שאחרי כמה סיישנים, במיוחד בכיוונים האלה של מותרות כוזבות, זאת אומרת שבאתי, נכנסתי, רציתי, לא הצלחתי, ואז התחלנו פשוט להריץ את זה, ואחרי כמה סיישנים... כשאתה אומר להריץ, כמובן שסליחה שאני קוטע אותך, הכוונה היא פשוט שמעלים איזשהו מאורע או איזשהם דברים שקרו בחיים, ופשוט מטפלים בהם במסגרת התרפיה. נכון. אז אחרי שהרצנו, תודה רבה לעזרה. בכיף. פשוט מה שקורה זה שמה שקרה, זה התחלתי יותר להקשיב, מאשר להילחם בקטע של הלא שמגיע. עכשיו זה מגיע הקטע של לא, עם רגש ביחד, ואז זה כזה מערבן אותך כזה, ואתה יודע איפה אתה. כזה לא, לא נמצא בזמן עובד, לא נמצא בכלל במחירה, ואתה בורח במחירה. אבל ככל שעברת את הסשנים, הרגש ירד. והלא נהיה יותר עמום. ואז פשוט הסתכלתי לבן אדם, יכולתי להיות אני. פשוט להיות אני, לדבר איתו רגיל, והכמות הערכה שבן אדם שבעצם אתה מוכר לו, והוא רואה שאתה בעצם אמיתי איתו וכנה איתו, נגמר הסיפור. וואלה, מדהים. למה? אתה לא משתמש בכל מיני מנגנונים כאלה כדי... בעצם להגיד, אני לא פה, אבל המנגנון נפעל במקומי. אתה בעצם שם, הוא מעריך את זה, ואתה נותן תגובות שבעצם תגובות אופטימליות. אתה בעצם נותן כביכול תקשורת נכונה, ולא מתוך פחד או איזה מנגנון כזה של אילוץ. כן, מנגנון מכנות הוא המנגנון הכי טוב. בדיוק. יפה. אז זה הישג שלי אישית מהדבר הזה, זה הישג שביל ירבה הרבה כסף. יפה מאוד, אחלה, טוב לשמוע. טוב לשמוע. עוד איזה שהם הישגים או משהו ככה שהיית רוצה לספר לנו, משהו מיוחד שקרה לך עם דיאנטיקה? תראה, באופן כללי, דיאנטיקה מורידה את המתח. המתח בוא נגיד, לסגור את החודש, או לסגור את החודש, יש את החברה, את האישה, את הילדה, את החיים באופן כללי. המתח יורד, הלחץ יורד, הפחדים יורדים. ככל שאתה מתקדם, יש לך יותר אוויר לנשום מנטלי. וואו. מאשר מחסומים, פחדים, חששות, דאגות מיותרות. פתאום גם יש לך פילוסופיה חדשה לחיים. אתה מקבל יותר הבנות מכל סשן וסשן, ככה שהחיים שלך משתפרים דרך ההבנות האלה. והפילוסופיה שלך לחיים נהיית יותר טובה ויותר טובה ויותר טובה. בעקבות רק להבין מה היה לו בסדר מהאירועים שהיו בעבר. נהדר. נשמע ממש מרתק. תודה. אז תודה רבה לך על השיתוף, יניב. עוד ככה משהו לסיום שהיית רוצה להגיד למאזינים? כן, באמת מאוד חשוב להתנסות בזה בעצמכם, וכמה שזה יפה ונחמד לשמוע סיפורי הצלחה, אין כמו הסיפור הצלחה שלכם. זה נכון. זה הכל. אחלה יניב, אז תודה רבה לך על השיתוף. בכיף. שיהיה לך המשך ערב טוב. גם לכם. ביי ביי. אחלה, אז תודה ליניב. אז חברים, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. מיכל, ככה לסיום הייתי רוצה שתספרי לנו, כל אחד יכול להשתמש בתרפיה הזאת של דיאנטיקה בשביל לשפר את החיים שלו? יש איזה שהן מגבלות כאלה ואחרות? אומרים שהמגבלה היחידה שיש כדי להשיג משהו זה את הרצון שלך. ברגע שיש את הרצון שלך, אז יש את הדרך. דיאנטיקה היא הדרך, ואם אדם מגיע עם הרצון לשפר משהו בחיים שלו, לטפל בנושא אחד או יותר בחיים שלו, שהוא מרגיש שהם מונעים ממנו בעצם את השמחה, מונעים ממנו את להשיג את הפוטנציאל האמיתי שלו. לא משנה אם זה כתוצאה ממשהו שקרה בבית כשהוא היה קטן, מאובדן שהוא חווה בחיים, מזה ש... היום בזמן הווה קשה לו בעבודה או קשה לו עם הילדים או קשה לו בתפקוד אחר בחיים שלו. אם הוא בא עם הרצון, אז דיאנטיקה נותנת את הדרך, והיפה הוא שהדרך הוא, היא לא של בכי, של כאב, היא תמיד נגמרת בחיוך.
היא תמיד נגמרת בצחוק ובהקלה גדולה ובהבנה. אנשים שיוצאים מסשן יוצאים עם הבנה, הם מבינים מה גרם לאותו קושי שליווה אותם כל כך הרבה שנים ועצר אותם מלעשות את מה שהם רוצים. וזה כיף, בתור אודיטור אני חייבת להגיד לך שזה... שאודיטור זה בעצם אותו אדם שמשתמש, זה השם המקצועי. נכון, בדיוק. אודיטור הוא אדם שמקשיב ומחשב. כשאני נמצאת בתרפיה עם אדם, אני מקשיבה למה שהוא אומר, ושואלת אותו שאלות בהתאם למה שאני שומעת ממנו, כדי להעביר אותו דרך התהליך. מעניין. וכשאני מדברת ועוברת עם האדם את התהליך, זה... שנינו יוצאים עם חיוך בסוף, מכיוון שההישגים שלו גדולים, והתחושה שלי בסוף כל מפגש כזה הוא שוואלה, מחקנו עוד משהו מהכאב שלו, כדי שהוא יוכל לחיות כמו שהוא רוצה, עם פחות מתח, עם פחות חרדה, עם פחות קושי נקודתי שמפריע לו ועוצר אותו מלהיות מישהו באמת. וואו. אחלה, זה עוד צעד בדרך לחופש, או למימוש עצמי, אפשר להגיד. זה ממש ככה. זאת אומרת, הדבר הכי, הכי קל לראות, זה באמת כמה החופש גדל, ככל שמחסומים יורדים. יש לך יותר ויותר חופש להיות מי שאתה, ולעשות מה שאתה רוצה. בדיוק כמו שיניב דיבר, ובדיוק כמו ששחף דיבר, שפשוט מאוד ברגע שאתה, אתה רוצה, אתה צריך לסגור לקוח על, על עסקה, ובגלל שאתה מפחד, אתה לא יכול לעשות את זה. זה ממש לא כיף. לגמרי לא כיף. אחלה, מיכל, תודה רבה על ההסבר. אז עוד משהו שהיית ככה רוצה להוסיף מהספר, או באופן כללי שהיית רוצה לשתף בו את המאזינים שלנו? לסיום, אני הייתי שמחה לקרוא איזשהו ציטוט קצר מהספר, שהמחבר כתב אותו. הוא כתב, "דיאנטיקה היא הרפתקה. היא מסע אל ארץ לא נודעת, המיינד האנושי. אותה ממלכה עצומה שעד כה לא נודעה, ושנמצאת סנטימטר מאחורי המצח שלך." ואז הוא כותב, במקום אחר, כן. משפט מאוד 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 יפה, שאני מאוד אוהבת אותו. תקריא לנו. על הכיפק. הוא אומר ככה, אתה מתחיל בהרפתקה. התייחס אליה כאל הרפתקה. ומי ייתן ולעולם לא תהיה שוב אותו הדבר. וואו, מרגש. נכון? אני מתה על המשפט הזה. אני מתה על המשפט הזה בגלל שזה בדיוק מתאר את דיאנטיקה. זאת אומרת, אתה מכיר את ההרגשה הזאת שאתה בתוכך מרגיש שאתה כזה וכזה וכזה. אני זוכרת את עצמי בתור, לפני שהכרתי את דיאנטיקה, הרגשתי כל כך חברותית, והרגשתי כל כך שמחה, והרגשתי כל כך אחת שאוהבת לדבר, אבל בתכלס, בפועל זה לא קרה ככה. הייתי כל כך מפוחדת וסגורה וביישנית, ועד ששמעו אותי, הייתי צריכה לעשות מאמץ כביר בשביל זה. ותמיד ידעתי שבתוכי מסתתר משהו שאני לא מצליחה להוציא אותו החוצה. וזה בדיוק הדבר הזה, ומי ייתן ולעולם לא תהיה שוב אותו הדבר. והיום אני כזה שדרוג של עצמי, שזה פשוט תענוג. מדהים, מדהים. תודה על השיתוף. הכיף. בתוכנית הבאה שלנו, חבר'ה, אגב, אנחנו ממש לקראת סיום, אנחנו נדבר בין השאר על איך דיאנטיקה קשורה ישירות לדחף הדינמי של הקיום, של כל אחד ואחת מאיתנו. וממש לסיום, מיכל, הייתי רוצה שתתני למאזינים שלנו את דרכי ההתקשרות איתכם. בכיף. אז ככה, אז אפשר להשיג אותנו בשני טלפונים, 050-8585-807, ובטלפון 054-288-4605. אפשר גם להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, שנקרא המרכז לדיאנטיקה לשיפור החיים, או באתר שלנו, שזה www.eran-dianetics.com. אתם יכולים ליצור קשר כבר עכשיו, קשר טלפוני, ולרכוש את הסרט על גבי DVD, ואות הספר, בדיוק. אחלה, מיכל. בכיף. סבבה לגמרי, אז בשלב הזה אני אפרד ממך. תודה רבה. נעמת לי מאוד. אני נהניתי מאוד. גם אני מאוד נהניתי. גם אתם מאוד נעמתם לי מאזינים יקרים, אז זה כמו שבטח כבר ניחשתם, ניפגש שוב ביום ראשון הבא, בשעה 21:00 ברדיו החיים הטובים עם בן גוטליב, ועם דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. שיהיה לכם המשך ערב טוב, ונסיים עם שיר נחמד. הנה זה בא.
San Francisco, summer.